שנה שעברה סיפרתי, זה לא דברים, בואו נגיד ככה, מישהו אחר ישמע את זה יגיד נו, אבל אני אומר דווקא מהדברים הקטנים, הרבה פעמים מהדברים הקטנים אתה רואה את העדינות ואת הרגישות ואת האהבה לתמימים ובכלל זה רואים אצל הרבנית משהו עצום. אני זכיתי לספר כמה דברים קטנים, לא יודע למה, אבל כשאני הייתי בקבוצה אז זכיתי, זה עוד היה לפני פורים תשכ"ט, אבל מיד אחרי פורים אני הייתי צריך להתחיל לעזור בבית של הרבי הקודם להכנות של ליל הסדר של הרבי מלך המשיח. ואני זוכר, ואחד הפעמים, אני אגיד את זה, כבר סיפרתי את זה פעם, אני אספר בקיצור, וישבנו על הרצפה עם נפתולי אסטולין שהוא צריך, נפתולי הרץ בן עוד פעם לא, שם האמא שיהיה לו רפואה שלמה בן רייזל, נפתולי הרץ בן רייזל, שיהיה לו רפואה שלמה בפועל ממש. נפתולי הרץ שיהיה לו רפואה שלמה בפועל ממש, נעשה בי של הרבי מלך המשיח כל כך הרבה לחיים יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך שלום בועד חיים ברוכם. וממילא ישב, הוא היה בחור מרוסיה, הגיע, אז ביקשתם, היינו בכפר ואבא שלו והם היו בבני, לא משנה, אמרו לי שאני יכול להביא איתי עוד מישהו לעזור, אז קראתי לנפתולי, באנו לשם, אנחנו עבדנו שם במטבח, ישבתי על הרצפה ככה להוציא מהארונות וזה, וכנראה ישבתי, אני כבר לא זוכר אם הייתי עם הז'קט או שאם הייתי עם הסוודר, ופתאום נכנסה הרבנית, נכנסה למטבח וניגשת אליי והיא שואלת אותי, סידר נישט הייז? לא חם לך? הראתה, אנחנו יושבים ככה מקובצים ככה בבית של הרב, אנחנו לא היה לנו, להגיד את האמת, אני לא רציתי בכלל ללכת לשם, רק היה איזה סיפור שקראו לי מלמעלה ואמרו, קראו לך ואמרו זה, אז חשבתי ואמרו הרבי יודע, אז אני לא ידעתי מה, עליתי, לא היה לי זה היה לא מקום שרציתי להסתובב בו, אנחנו בית הרב, אנחנו לא מקריכטניש דורטן, זה לא מקום של זה, יש כאלו שרצו, אבל אני מאוד לא הרגשתי מאוד קשה, אבל ישבתי ככה וניקינו את הצלחות ואת הזה, ואז היא ניגשת ואומרת לי, סידר נישט הייס? אני הסתכלתי ככה, אפילו לא הרמתי את הראש, אז היא אומרת לי, נמה רוב דס ודר, סידר נישט, פיל זה חיימיש. היא אומרת לי, פיל זה חיימיש, נמה רוב דס ודר. עכשיו, בסדר, הרבנית אומרת, תוריד את זה, אז אני מוריד. ואז היא מרגישה, היא כאילו רצתה שאני ארגיש עוד יותר טוב. אז לפני שיצאנו, אז היא הביאה בנפקינס, היא הביאה 2 נפקינס, בפנים היו שוקולדות כאלו, כזה עטופים, כזה צבעוניים, בפנים שוקולד כזה. היא אומרת לי, דוסי פונדמאמי, ככה היא הביאה את זה מהשולחן, והיא הביאה, נתנה בתוך נפקינס, נתנה לי, וככה נתנה לנפתלי, וזה, אני אז לא אמרתי מה אנחנו, אז אכלתי משהו ושלחתי לבית, לאחיות שלי, מהרבנית. אבל היה פעם אחת, וזה עוד עניין של רגישות, שהיה פעם אחת שאנחנו היינו באים בין 7 ל-8 לעבוד שם, אז הרבנית שאלה אותי מסתום עירות פרשפטיק צפר, מסתום עירות פרשפטיק ספר, אני לא חושב שאמרה וצ'ר, אמרה אני חושב ספר, כמה שאני זוכר, אומרת מסתום עירות פרשפטיק ספר, אז אמרתי נאין צ'ארץ בסדר, ככה אני עשיתי ככה, מה אני אגיד לה? היא ידעה, היא העריכה מיד את המצב, שזה היה הזמן של ארוחת ערב של הבחורים. אז לפני שיצאנו, אז היא אמרה לי, או דורטן ליקט פרייך, אפס צונמן אין מויל. כאן מונח לכם משהו שתוכלו לקחת לפה. והיו שם 2 שקיות של סנדוויץ', של
מחום כזה, מהנייר. היה בפנים שני סנדוויצ'ים, אחד לנפתלי ואחד לי, בפנים היה בשר, והיא הכינה את זה, הרבנית הכינה עם, אני לא יודע, בפנים זה היה, זהו העיקר ש... אז נפתלי תמיד אומר לי, עד עכשיו אני עוד זוכר את הטעם של הסנדוויץ', היינו כל כך רעבים, הרבנית מיד הרגישה והכינה לנו את הסנדוויצ'ים. אז היא פרסה לרעב לחמה, מה שנקרא לתמימים, שהרגישות הזאת. גם פעם סיפרתי שפה עמדתי והיא עמדה מהצד, ככה עמדתי עם קוטי ופטפטנו, קוטי ראפ, עמדנו על יד המעלית פה למטה, הרבנית הייתה באה תמיד לאמא שלה, הייתה באה מלמטה דרך האלווייטר, ואז אנחנו עמדנו ואנחנו מפטפטים כמו בחורים, עומדים פק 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 פק, והרבנית עומדת, ואנחנו לא ראינו, אני מסתכל, הרבנית עומדת מהצד ומחכה שנסיים את הפטפוט שלנו. ככה לא אמרה מילה, לא ניסתה לגשת, סליחה, כלום, עמדה מהצד, ואנחנו היינו כל כך נבוכים, הרבנית הרגישה שאנחנו נבוכים. אני אמר סליחה, ולחצנו על זה, על האלווייטר. זה היה, אתה ראית את הרגישות, כל דבר הרגישות, איך לא לגעת בשייך, כמו שתיארת, דברים ממש. עכשיו אני אספר לכם דברים שנוגעים יותר לפעילות. סיפרת שהרבנית כל כך היה אכפת לה מהשלוחים, מהפעילות, מהדברים של הרבי. וכאן אני אספר לכם. כשהיה מלחמת לבנון, אז אנחנו היינו הרבה זמן שם בביירות, ובכל האזורים שם בלבנון, זה היה תחת אש, והיה באמת פעם ראשונה כנראה בהיסטוריה שכוח אזרחי, טנקים של הרבי, נכנסים תחת אש יחד עם כוחות הצבא. קיבלנו היתר מיוחד מהצבא ונכנסנו, וזה סיפור שלם. ובסופו של דבר באחד הפעמים אז לייבל מוצ'קין אז הגיע והוא הביא איתו את פריידין, הוא הכריח אותי להכניס אותו. בקיצור, נכנסנו איתו. אנחנו היינו כאילו מחוילים, אבל הוא גם בא והוא הביא איתו מישהו, ובזכות זה היה את הסרטים. היה קצת סרטים שם, היה שם מהפיצוצים ומהאש ומהזה ומכל הדברים. ואחרי אחרי שמלחמת שלום הגליל נגמרה, אז כתבתי לרבי שיש קצת סרטים ויש זה, וגם היה עניין צריכים קצת כסף לעשות בשביל הטנקים, בשביל הפעולות. אז בציווס השם זה היה ביחד. ואז שאלתי את הרבי עם מה לעשות עם זה, וזה ראיתי שהרבי מאוד לוחץ שלהוציא את הסרט הזה. היה בירושלים יהודי בשם דוב לדרברג, נסעתי, הבאתי לו את ארגז שלם עם סרטים, מה שהיה מפה, מה שהיה משם, והוא התחיל לעבוד על זה, לעבוד. היום עושים סרט, עושים דקה וחצי, זה כבר מעצבן, זה כבר מדי הרבה זמן. אבל אז סרט זה סרט. אז עשינו סרט, הסרט היה של 32 דקות. הרבי מאוד רצה את זה, ראיתי שהיה דחיפות, נתן ברכות לסיים את זה, היו צריכים לעשות נאריישן וכל הדברים, היה צריך לכתוב, היה צריך זה, וזה עוד פעם, זה לא כמו היום הכל דיגיטלי, אז הכל היה דרך פילים, היה מאוד קשה. וגמרנו עם זה, ואחר כך כשנגמר אז הראיתי את זה פה ב-770, ביקשו הבחורים לראות, אז הראיתי את זה פה. ואני זוכר, כתבתי לרבי דוח, אז הרבי שאל אותי, כתבתי בזל הגדול, אז הרבי עשה מעל המילה זל הגדול, הרבי עשה סימן שאלה, מה זה זל הגדול? זה היה אחר כך יום בהיר אחד, אבל אני קניתי מכשיר כזה, היה לי מכשיר וקרטריג' כזה, דבר שנכנס בפנים הפילם,
ועם זה הולכים לכל מיני גבירים או כאלו להראות להם, או באיזה ערב עושים, מראים את הסרט בשביל לעזור לעניינים. ואז שמע על זה, אני לא יודע למה, ניגש אליו יום אחד חסד, והוא מבקש ממני אם אני יכול לתת את המכשיר לבית של הרב לרבנית. אז אמרתי בבקשה, למה לא? כך, אם אני עכשיו, ומתי שתצטרף, בקיצור, אני אחזיר לך את זה מיד אחרי זה. הראה את זה לרבנית, והוא אמר לי שהתפעלה מאוד ממש, אתה לא יודע מה שאיך התפעלה, והוא שאל אותי אם אני יכול להחזיק את זה עוד יום. אמרתי בבקשה, וככה, ואחר כך הייתי צריך לאיזה משהו, אז הוא הביא לי את זה בחזרה, ואחרי כמה ימים הוא ניגש אליי ושואל האם אפשר לקבל את זה עוד פעם. אז אמרתי בבקשה, וככה זה היה פעמיים או שלוש, אני כבר לא זוכר. ואז החלטתי באחד השלבים שאני אקנה כזה מכשיר, אם נעשה עוד כזה קופי קרטרג' וניתן את זה שיהיה אצל הרבנית וגמרנו, ולא יצטרכו כל פעם. בשבילי זה היה אז נחשב הרבה הוצאה גדולה, אבל זה, ואז אחר כך הוא מספר לי כזה סיפור. הסיפור היה שהרבא נכנס לבית, כן, הרבא נכנס לבית והרבנית הסתכלה עליו והמכשיר היה על הכיסא. אז הרבא הסתכל, והוא הסתכל על הרבנית והרבנית הסתכלה על הרבא, והרבא עשה עם הראש, ואז היא ביקשה שהרבא רוצה לראות את זה. אז הוא לחץ על זה, והרבא עמד ככה, הוא אומר על זה, הרבא עמד ככה והסתכל 32 דקות, הסתכל, חייך כמה פעמים באמצע, ואחרי זה הרבא שאל מקנדוס שטרן נוחמול. אז הוא אמר, הוא לא חשב שהרבא רוצה עכשיו, אז הוא אמר מדפנור קווצ'נב דה גרידה קנופקה, והוא אומר לרבא כאילו, אז הרבא עושה לו נו קווצ' כמו שהוא נו. אז הוא הבין שהרבא רוצה עכשיו, הרבא בעצם ראה את זה שעה ו4 דקות, פשוט פעמיים את אותו הסרט. ואחר כך סיפרו לי שיש ספר של אחת בשם הייגר מלונדון, שהיא מספרת, כל הזמן חשבתי אולי יש הגזמות, כי אתם יודעים, אצל חסידים יש לפעמים קצת הגזמות, קצת התלהבויות, ולא תמיד הדברים הם תמיד, איך אמרת מקודם, אפשר לכתוב, אפשר זה, אבל אז מה שזו אבל יש דברים, אתה יודע, פתאום ממקום אחר מספרים לי שזה כתוב בספר שהיא הייתה מאוד מקורבת לרבנית, והיא נכנסה לבית של הרבנית, אז היא שאלה אותה אם היא רוצה לראות דבר מאוד מאוד מעניין, מאוד, ואז היא הרבנית הראתה לה את הסרט, ומאוד התפעלה ודיברה על זה מאוד חזק, מאוד על המסירות נפש אצל הרבא, של השלוחים שלו וכולו וכולו. והשנה בהשגחה פרטית היא הייתה פה למעלה באיזושהי סיטואציה, אז מישהו אמר לה שאני זה שימסר, אז היא אמרה, הרבנית דיברה, היא סיפרה, היא שררה מחדש את כל הזה, היא אמרה בכזאת התפעלות שהרבנית הייתה. היה עוד דבר מאוד מעניין, כיוון שידעתי שהרבנית כל כך מתלהבת מהטנקים, והיא מספרת על זה לכל מקום, אז הגעתי למסקנה שאני אביא את הטנק החדש, זה היה הטנק החמישי, נביא אותו על יד הבית של הרבא. תמיד אנחנו השארנו את זה פה איזה שבוע, שבועיים, 3 עד שזה עלה לאונייה, אבל אז החלטנו נביא את זה לבית של הרבא. היה עוד איזה סיבה שהרבא כתב לי איזה פתק מעניין, ואז הגעתי למסקנה שצריכים לשים את זה על יד הבית של הרבא. רציתי שהרבנית גם תראה את זה, ואז סיפרו לי שהרבנית, או שהרבנית שאלה את הרבא והרבא אמר, או שהיא אמרה והרבא ענה כן, משהו כזה של מי הטנק. והסתכלו למטה, זה היה
לפני שהרבא בא ל-770, הסתכלו למטה, ואנחנו עמדנו למטה על יד הטנק. אבי טאוב ויאנקל טילסון, ועמדנו כמה חבר'ה, עקיבא, עמדנו שם, וכמובן כשהרבא יצא מהבית אנחנו לא ידענו שהרבא הסתכל מלמעלה ברבנית, ואנחנו מיד כשהרבא יצא הלכנו ל-770. אחרי זה הוא סיפר לי שהרבנית ביקשה שהיא רוצה לראות את הטנק, היא רוצה לרדת לטנק, אז לרדת, אז היא ירדה ואנחנו לא היינו, כמובן שמפתח לא היה לו, אז היא לא יכלה להיכנס לטנק, אבל היא הלכה מסביב לטנק והסתכלה בהתפעלות. זה אותו הטנק שהיא כל כך, של הרבא, הטנק של הרבא, שהחיילים של הרבא כל כך נמצאים בכל מקום במסירות נפש, אז היא מאוד, זה בשבילה היה. גם היה עוד דבר, היה עוד שני דברים שיצא לי ברוך השם היה פעם אחת שביבי דיבר באחד הערבים לכבוד הטנקים פה בלונג איילנד, אז הכנסתי לרבא לרבנית, הכנסתי את הוידאו מה שהוא דיבר, והרבנית אמרה אז, זה היה במלאב מלכה, ואז שמו את זה, ואחר כך שמעתי שהרבנית אמרה כשהוא צעק I'm a Jew, I have a destiny, ככה הוא צעק את זה חזק, והרבנית מאוד, אני יהודי, יש לי תפקיד, יש לי מטרה, תפקיד, איך אומרים, אז והיא מאוד התפעלה מהאמירה החזקה הזאת אצלה הנושא הזה, וזה היה דבר אחד. ודבר שני היה שבשנה האחרונה, בפעם האחרונה כשנסענו, אבי ואני נסענו בשליחות אז למוסק, שהיינו אז שמה אצל גצ'ה, אז גצ'ה רצה בבית, גצ'ה וילנסקי שהוא היה אחראי שם על הקופה ועל הכל ועל העניינים, הוא היה מהחסידים מסכנים, הוא אף פעם לא זכה להיות פה, אבל היה קשור בלב ונפש ממש, איש של מסירות נפש ואיש של הרבא ככה באופן, והוא ביקש, זה היה י"ד כסלו, והיינו אצלו בבית, והוא ביקש להעמיד את הוידאו, הוא אמר שטל דה וידנה, הוא קרא לזה את הוידאו, וידנה, הוא אומר שטל דה וידנה, זה היה בין שני החדרים שם, הוא פחד ששומעים בחדרים אחרים, אז רק בחדר האמצעי, היינו עם נוחם תמרין, וסשה לוקצקי כבר איננו, והוא התחיל לדבר לרבא ולרבנית, הוא ביקש להעביר את זה, הוא דיבר על החתונה, מה זה? חתונת הזהב, ממחת, זה התחלת כניסה לחתונת הזהב, ואני זוכר שהוא אמר von der goldene Hasene soll der Rebbe mit der Rebbe, הוא התחיל לפקוד, soll sie gehen zu der brillante Hasene, ככה הוא כל כך, זה רואים את זה, זה ממש, הוא נותן את הלב, והרבנית עוד זכתה לראות את זה, זה היה מאוד מרגש, מאוד. אז זה אני יכול כמה דברים שהיו, וזכינו עוד דבר, שבזכות זה כנראה בלילה שלפני כן היה לנו ערב לכבוד הטנקים, ולמחר כשהגעתי מהערב הזה עם ביבי, שהגעתי לכאן, בזכות זה הייתי כאן באותו זמן, אז בזכות זה זכיתי להיות בלוויה ובזה, ואז ובניחום אבלים כמה וכמה פעמים, וראיתי דברים אצל הרבא באותו זמן שלא רואים, איך שהרבא מצד אחד מחייך לבן אדם שמגיע, ומצד שני הדמעות יורדות. זה היה יום שישי אחרי בצהריים, שלישי לבחיר, אז רואים אצל הרבא את מה זה, איך שהגוף, איך שהכל זה כמו מלמיילו, מצד שני הוא מחייך לבן אדם, הבן אדם לא יכול לסבול, בא הוא יגיד לבן אדם, הוא יקבל אותו בדמעות, אז מצד אחד הוא בוכה, מצד שני הוא מחייך אליו. ובאותו זמן שהרבא בשבת אז דיבר, קיבלנו על עצמנו, הרבא דיבר לעשות דברים לעילוי נשמתה, לעילוי נשמת הרבנית, ובתנאי שזה לא יהיה עם השגת גבול ושלא יהיה הכפלה. לכן ללכת לרבנים ולשאול את הרבנים ולהביא בכתב שאין בזה שום עניינים, כי נשמה למעלה לא יכולה לסבול עניינים של הסוגס גבול. ואז בשעת מייסה, בשעת
התוועדות של השבת, זה היה באמצע השיבה, אז קיבלתי, אני החלטתי כבר מה אני רוצה לעשות, ואמרתי מיד אחרי זה, דיברנו עם הרבנים, קיבלנו בכתב חתימה, זה היה על הספר תורה, שעשינו הספר תורה על שם הרבנית, וטנק על שם הרבנית, כי ידעתי שנוגע לה טנק, ודברים של צבאות השם, שגם כן ידענו כמה של עניין של ילדים ועניינים, רצינו שיהיה דווקא צבאות השם. ובאמת הכנסנו את זה לרבה, ואני יכול להגיד שכל הדברים האלו היו ממש עד עצם היום הזה. המחנה ציווס השם זה על שם הרבנית, ואמר לי פעם אחד המזכירים שזה נמצא קבוע על המיטה של הרבה, ממש, והיינו קיבלנו הרבה הערות בכריכה על כל מיני דברים, ממש עניינים אישיים. ולגבי הספר תורה, אז כולם יודעים שהרבי רמז, זה היה צריך להיכנס לטנק, ספר תורה היה צריך להיכנס לטנק, ולכן עשינו אותו קטן. אבל הרבי, אחרי שראינו מה היה שנה אחרי זה בסיום ספר תורה, שהרבי אמר בבית שלו שהכריזו שמנחה ותמנדבן הם בשעס את מנזיין גרייט, מנחה התפללו כשיהיה זה, אז הרבי אמר, אחרי הרבי חיכה, הרבי אמר סיום ספר תורה, ככה הרבי זה, כשהרבי בשבת זכיתי להגיש את זה לרבי, ואחר כך שראיתי איך שהרבי רוקד עם זה וכל העניינים, אחר כך הוא אמר את השיחה בשבת, אז אחרי שבת כתבתי לרבי שאולי הכוונה היא אחרת, אולי יש רצון אחר. ואז הרבי ענה, אין מטלטלין ספר תורה ממוקם למוקם. ואז שאלתי את הרב מרלו מה הפירוש, הרי הרבי שלח כמה פעמים ספרים וכל העניינים ונושאים מכאן מעט המלאכה וכולו. אז הרב מרלו אמר לי, הרבי מתכוון שהוא רוצה את זה שזה יישאר פה, אבל הוא רוצה שזה יבוא ממך או משהו כזה. ואז כתבתי לרבי שאנחנו נותנים את זה, ראינו את החביבות הזאת, אז כתבנו שאנחנו נותנים את זה מתנה לרבי, ונותנים את זה מתנה לרבי, וההוי סויתו תומד כל היומים. ואז נתתי את זה ללייבל את הפתק, זה היה ראש חודש אודר תשמ"ט, הוא עלה למעלה, וכשהוא ירד הוא אמר לי שהרבי אמר לו דה ספר תורה בלייב דו, ואז הרבי היה מאוד זה, ואז אני קיבלתי אגבה בבית של הרבי, אז הרבי עלה למעלה להניח תפילין של מוסף, אז הרבי עבר על ידי והרבי הסתובב ואמר לי שכוח, זה היה על הספר, זה הספר הזה שהיום קראו בו וזה, וקוראים בו, וזה ספר תורה שניתן מתנה לרבי מלך המשיח. אז מה שאנחנו יכולים, מה שאמרתי מקודם, אני חושב שעניינים של פועל ממש, שכל אחד יראה, לצאת מפה פועל ממש, קודם כל לחתום על קבולת המלכות, וזה יזרז כל העניין של הרבצן שהיא מסרה את הנפש לגאולה, שהרבי מלך המשיח יהיה מלכוסי בכל משולו, שיתגלה לעיני כל בוסור תכף ומיד ממש, ויהיה בעזרת השם וקיצור רנו, זה דוד מלכה משיחה, שאנחנו נראה בעיני בוסר שלנו, כמו שהרבי אומר שהדבר הראשון שמשיח צדקנו יעשה זה התוועדות ב-770. אז אנחנו יודעים שכל רגע אנחנו מחכים שהרבי ירד פה ויתגלה ויתוועד איתנו ויקח אותנו יחד עם 770 לכל העניינים, והרב שפריצר גם כן יסכים לזה בסוף. לחיים יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח למבוא. תודה רבה על הסבלנות של הרב שפריצר.